הוא, ואין הוא החיות של אני ושל שאר הדברים. הכוונה היא שאם אתה מסתכל מספיק עמוק פנימה לתוך האני, אתה מגיע למקום שבו אין הבדל בין אני ללא אני, ואז כבר אין יותר אני. ואז מה זה אומר? שמה מחיה את האני? במקום שבו אין הבדל בין אני ללא אני. ובשפה שלנו קוראים לזה כלום. יש פה בעיה, כי... מה יש לך? אני חושב שיש פה בעיה. לי יש כרגע בעיה עם זה. כן. אם אני נגיד חושב, האם אני ממשי או לא ממשי? אז בסוף נגיד... אז מה אני צריך להחליט, שאני לא ממשי? מה? מי אומר שאתה לא ממשי? כן, אבל אתה פה כאילו, כמה שאני מבין, אתה מכריע פה בכלום. מה? אתה מכריע את הכלום. למה אתה מכריע את הכלום? מה זאת אומרת? אז עכשיו אני חושב שאני ממשי לא ממשי, ממשי לא ממשי. אז בסוף הלא ממשי מנצח. אז למה שהוא מנצח? הבנת, אתה אומר שבהבנה שלך, בעצם, ברגע שיש לא אני, ברגע שיש אני ולא אני, ובסוף זה הגיע לאין הבדל, אז זה כאילו נתפס ביניך שמי שניצח זה האין וזה הלא אני. וזה לא נכון. כשאין הבדל בין אני ללא אני, אז הכל זה אני. הבנתי מה שאלת, אתה אומר, רגע, בסוף, תראה, בצורה של הדיבור, זה כמו, בצורה של הדיבור זה משתמש שמי שניצח בסוף זה האין. אבל זה רק בצורה של הדיבור, זה לא באמת ככה. אף אחד מהם. שניהם מנצחים, שניהם מפסידים או שניהם מנצחים. תראה, כשאני אומר אין הבדל בין שניהם, באותו מידה אני יכול להגיד, יש חוסר הבדל בין שניהם. הרי כל דבר אפשר להגיד הוא בשתי צורות. אני יכול להגיד ובסוף אין הבדל בין שניהם, ואני יכול להגיד לא, בסוף יש התאמה מוחלטת בין שניהם. אם אני אומר לך, בסוף אין הבדל בין שניהם, אתה אומר, בסוף זה שום דבר זה לא אני. אני יכול להגיד לך, לא, בסוף אין הבדל בין אני ללא אני, סליחה, בסוף יש התאמה בין שניהם, ואז אם יש התאמה בין שניהם, אתה תגיד, מה, זה מה שלא אני זה אני? אבל אם אני יכול להגיד לך, בסוף יש התאמה בין מה ש... בין האין ליש, ואז אתה תגיד, זה הכל זה יש. אני יכול להגיד לך, אין הבדל ביניהם, אז נגיד, אז הכל זה אין. אתה פשוט, במוח שלך, אם אני אומר לך אין הבדל בין יש לאין, אתה לוקח את זה לאין. אם אני אומר לך יש התאמה בין יש לאין, אתה לוקח את זה ליש. אבל זה אותו דבר. אתה מבין את הכוונה? אתה הבנת? כן. מה הבנת? יש התאמה. שיש התאמה. עכשיו, אסוציאטיבית, אם אני אגיד לך, יש התאמה מוחלטת בין יש לאין, אתה תגיד, אז האין הוא כמו יש. אם אני אגיד לך, אין הבדל ביניהם, אתה תגיד, אז יש הוא כמו אין. אבל זה קשקוש, כי זה אותו דבר בסוף. ולא חווה באופן נקודה כמו עצמי. אוקיי. אז מה שאני מבין, שיש פה כאילו, שיש פה משחק של קיים ולא קיים. סוג של קיים באופן מוגדר או קיים באופן לא מוגדר? אתה לא באמת לא קיים. מה שכרגע נראה לך שלא קיים, אתה מגלה שזה אתה. אז מה שפה נראה לך שזה לא קיים. אתה לא באמת לא קיים. מה שכרגע אתה קורא לזה לא קיים, אתה הופך להיות הוא. מה שכרגע נתפס ביניך כתודעה, זה לא קיים. אבל אז אתה מגיע למקום אחר, שהוא התודעה. איך אני מגיע למצב של אין תודעה? איך אתה מגיע למצב של אין תודעה? תשובה, מה זה תודעה? תודעה זה כאשר אתה יודע דברים. אם אתה תיקח דבר שאתה יודע אותו, אתה תשאל את עצמך מה אני יודע, מה אני יודע, למה אני יודע את זה, אתה בסוף תגיע למצב שאתה לא יודע כלום, ואז הגעת לאין תודעה. אתה
יכול להגיד, אין לי כוח לשבת לחשוב למה אני חושב את זה, אבל זאת, זה הפתרון. דוגמה, אתה יודע שיש פה קיר, זה נקרא תודעה. אם תשאל את עצמך רגע, מה זה קיר? משהו, מה זה זה משהו? למה אני יודע שיש פה קיר? מה גורם לי לדעת? מה יש מאחורה? בסוף, לא תדע כלום. איך אני יודע שיש פה קיר? כי אני מבדיל בדבר לדבר. האם אני בטוח ששווה בדבר לדבר? לא, אז אתה לא יודע כלום. אם אתה תלך לכל דבר שאתה יודע, ושאומר לך, למה אני יודע את זה? למה, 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 למה? תגיע לאיש הבדל. אני בטוח שיש הבדל? לא. אני אגמר, אני אשחק. אבל מה הדרך יותר קצרה? זאת הדרך הכי קצרה. זאת הדרך קצרה. אני יכול לשבת ככה אלף שנים. זה לא נכון, אני ישבת ככה יומיים. יומיים, ישבת ככה כבר? שלוש שעות רצוף, ישבת? רגע, שלוש שעות רצוף, אני צריך לחשוב? לא שאלתי. ישבת שלוש שעות רצוף. אתה כבר אמרת שאפילו אם אלף שנה לשב לא תגיע. אפילו שלוש שעות עוד לא ישבת. קח דוגמה, קח דוגמה. תחשוב שכל מחשבה שעוברת לך בראש, אתה שואל את עצמך, האם אני בטוח שהיא נכונה? כל מחשבה. כל מחשבה, אני בטוח שהיא נכונה, אני בטוח... לא משנה מה קופץ לך, אני בטוח שהיא נכונה, אולי לא, אולי לא, אולי לא, אולי לא. אתה טיק טק מחוץ לשכל. לא, אני מאמין, יש בעיה. עוד פעם, אתה אם יש בעיה? תגיד לי, יש בעיה. רגע. אתה מבין מה אני אומר? כן, כן, כן. נגיד, אני... יש תמונה, אין תמונה. יש תמונה, אין. אתה רואה תמונה? אתה בטוח שיש תמונה? איך אתה יודע שיש? כן, אני רואה, איך אתה יודע שאתה רואה? אני חושב שאני רואה, איך אתה בטוח שאתה חושב, אולי אתה לא חושב. זה מה שהשכל שלי אומר לי. מי אומר שמה שהשכל שלי אומר לי נכון? לא יודע. נגמר המשחק. אוקיי. אני אומר שהשכל שלי, מה שהשכל שלי אומר, זה נכון. מי אומר? אני אומר. מי אומר שמה שאתה אומר זה נכון? וואלה, אף אחד. רגע, מה המחשבה הכי עמוקה? אמרתי לך. המחשבה הכי עמוקה זה הפך של משהו, זה לא משהו. המחשבה הכי עמוקה זה לא משהו מסוים. המחשבה הכי עמוקה זה הפך של משהו אחר. הפך? אני בטוח שיש הבדל בין דבר לדבר. ומי אמר? לא, אני בטוח שיש הבדל בין יש לי, אני בטוח שיש הבדל בין יש תמונה לאין תמונה. אני בטוח שפה יש תמונה ושם אין תמונה. אולי, אולי פה יש תמונה. לא, זה אתה לא כל כך בטוח, כי אולי אתה מבולבל בראייה, אולי התמונה נמצאת פה ואתה רואה אותה פה. וזה אתה לא בטוח. אבל אתה בטוח שיש הבדל בין יש לי, אתה בטוח שאו שיש או שאין. כן. אתה לא, תראה, אולי התמונה נמצאת פה ואתה רואה אותה פה. יכול להיות. יפה. אבל אתה בטוח שאו שיש או שאין. או שהיא לא נמצאת פה, או שהיא נמצאת שם, או ש... יש דבר אחד שאתה הכי בטוח בו. יש פה תמונה? יש פה תמונה? אתה בטוח שיש פה תמונה? לפי השכל, כן. לא, לפי החושים. לפי החושים, כן. אם אתה מכבד את החושים, השכל אומר לך שיש פה תמונה? לא. יפה. אז מי החליט שיש פה תמונה? החושים או השכל? יפה. אם עכשיו אתה מכבד את החושים, אתה יודע שיש פה תמונה? לא. אוקיי, אם אני אומר לך שיש פה תמונה, יכול להיות? בלי חושים, יכול להיות? אם אני אומר לך שאין פה תמונה בלי חושים, יכול להיות? זה בעייתי, אבל כן. אם אני אומר לך בלי חושים, אתה רוצה בטעניים, אני אומר לך אין פה תמונה, יכול להיות? חושים זה אוזניים גם. אוזניים. סגרת את החושים, יכול להיות שאין פה תמונה? יכול להיות. אוקיי, עכשיו... אני לא יודע אם יש פה תמונה. יכול להיות שיש, יכול להיות שאין. יפה. אם אתה סוגר את כל החושים, אני אומר לך, אתה יודע, יש פה ואין פה תמונה בו זמנית, זה יכול להיות? מי אמר שלא? החושים והשכל? יפה, אז מה אתה הכי בטוח? שאו שיש או שאין, אבל לא יכול להיות שיש ואין. יפה, למה? כי השכל אומר, תקשיב, יש הבדל בין יש לאין. ואז אתה שואל את עצמך, מי אמר שיש הבדל בין יש לאין? מה זה אומר יש? מה זה אומר אין? ואז אתה לא יודע, אבל אני מה המשחק. נגיד כיסא, יש שעומד כיסא, יש כיסא, כיסא, אוקיי, האם הוא גם קיים ולא קיים בו זמני? גם אם תגיד שכן, אתה לא יכול לחשוב בבת אחת שהוא קיים בבת אחת. לא יכול לחשוב. יפה. וזה אתה צריך לשאול ממך שזה נכון. אולי הדבר היחיד שאתה לא יכול לחשוב,
שזה האמת, אולי זאת האמת. אולי הדבר היחיד שאתה בטוח שהוא לא יכול להיות נכון, אולי דווקא הוא הנכון. אתה הבנת? אולי דווקא הדבר היחיד שאתה בטוח שהוא לא יכול להיות נכון. זאת אומרת, תראה, הכל יכול להיות נכון, אבל שהוא גם יש וגם את בו זמנית, זה לא יכול להיות. אולי זאת האמת. למה המחשבה הזאת, אוקיי, למה המחשבה שזה גם קיים וגם לא קיים, זה קרוב לי לילה? כי היא לא הגיונית, כי אז מראה משמעות לקיים. מה גם? אין משמעות לקיים? היא לא באמת תגרום לך רק להיעלם. היא תגרום לך גם להיות קיים בקיום אבסולוטי. להיעלם ולהיות קיים באופן אינסופי זה אותו דבר. היא תגרום לך להיעלם, או במילים אחרות, היא תגרום לך להיות הכל. היא לא רק תגרום לך להיעלם, היא גם תגרום לך להיות הכל. אפשר להגיד להיעלם, אפשר להגיד להיות הכל, זה אותו דבר. זה הבנו? אוקיי. דבר. מבין גם של...